שלום לכם תלמידים יקרים. שבוע שעבר קראנו בתורה פרשת שלח לך עניין המרגלים. לקראת סוף הפרשה מופיע עניין המקושש. מקושש שלא ידעו את דינו והניחו אותו במשמר עד שבא הקדוש ברוך הוא אמר להם מה לעשות איתו. חז"ל אומרים שהמקושש הוא בעצם עשה לשם שמיים. מה הכוונה לשם שמיים? כדי להגביר את הקדושה בעולם. נכון, אדם מחלל שבת, עושה מעשה, יש אומרים שהוא היה תולש או מטלטל דלדמות או מעמר, והוא חלל שבת, זה נקרא לשם שמיים. אלא אומרים חז"ל שהיות והמקושש רעה, שהיה רפיון בעם ישראל בקיום המצוות, נלקח, הלך ועשה מעשה לשם שמיים, הלך, אני חלל שבת, יעמידו אותי לדין, אני אקבל את הדין, ומה עונשו של מי שמחלל שבת, הוא יודע שהוא ימות, אבל הוא עשה את זה כדי לחזק את האמונה, לחזק את התורה, לחזק את המצוות בעם ישראל. איך? כי הרי כשאחרי חטא המרגלים נגזר עליהם להיות עוד 40 שנה במדבר. זה אומר, הכניסה לארץ ישראל נדחית ב-40 שנה. ועל כל קיום המצוות הוא לקיים אותם דווקא בארץ ישראל. נכון, גם בחוץ לארץ צריכים לקיים אותם, אבל ברמת קדושה אחרת, נמוכה יותר. הרמה הגבוהה ביותר של קיום המצוות היא דווקא כאן, בארצנו הקדושה. וכשהם ראו, היו בעם ישראל כאלה שחשבו, ראו, הכניסה לארץ ישראל נדחית עכשיו ב-40 שנה, זאת אומרת 40 שנה, יש לנו עוד זמן להתחיל לקיים את המצוות לכאורה, והתחילו לזלזל. לכן כדי לעצור את הזלזול הזה, הלך המקושש ועשה מה שעשה. כן, אנחנו שזוכים לשבת כאן בארץ ישראל, ולראות את יד השם בעין בעין, כי עין בעין יראו ושוב השם ציון, נזכה גם להתחזק בתורה, במצוות, והקדוש ברוך הוא יחד עם זה יגביר ויחזק את מהלכי הגאולה, אמן כן יהי רצון.